חייבים לפעול מהר. בכל שנה נחרטים בארץ עשרות אלפי עצים בוגרים, ואנחנו פועלים כיום בשני מישורים, לעצור את הקריטות ולנטוע כמה שיותר. תוך 30 שנה האוכלוסייה בישראל תעבור את ה-17 מיליון. אם לא נפעל עכשיו, אנחנו נמצא את עצמנו תוך כמה שנים חיים בתוך מדבר בטון שאנחנו יצרנו. עצים צריכים לעלות לסדר העדיפויות הלאומי והחברתי. מתי הזמן הכי טוב לנטוע עץ? אתמול. ואם לא הספקנו אתמול, אז היום. אז איך מקררים את העיר באמת? ניחשתם נכון. מכסים אותה בעצים. עוד צל, עוד ירוק, עוד ציוצי ציפורים ועוד מזון זמין לכולנו. אנחנו האזרחים צריכים לפעול עם הידיים שלנו, בשטחים הפרטיים, בגינות הקהילתיות, במרפסות, במוסדות החינוך והשיקום ובגגות המשותפים שלנו. בשלושת השנים האחרונות, עמותת ונטעתה ותנועת עירייר הכניסו מעל ל-20 אלף צמחים לאדמה במעל ל-300 אירועי קהילה. אז איך אפשר לגרום לזה לקרות? אנחנו צריכים כסף בשביל הדבר הזה. אז אפשר לתרום כסף. והפעילים של תנועת עירייר ינטעו את העצים בשמכם. מי שיתרום לפרויקט שלנו יקבל ערכה מדהימה, מלאה בתכנים שיעזרו לכם לנטוע עצים טוב, לשמור על העצים, להתחבר לקהילה שלכם ולהתחבר לכל תנועת עירייר.